לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון יומי בעברית. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תירשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. יש לנו חדשות מתפרצות, כלומר זה כבר קרה לפני יומיים בשבת האחרונה, אבל באמת זה חדשות מאוד מאוד טובות. המפעל השני של טסלה מחוץ לארצות הברית נפתח, מה שנקרא באנגלית soft opening, נפתח בברלין, ברנדסבורג בברלין, אילן מסק היה שם, הצילומים לא היו כל כך מקצועיים והפאורפוינט לא עבד, אבל זה היה פשוט מה שנקרא חגיגה, ממש מחוץ לבניין עם קרוסלות ופיקניקים ואוכל וממש היה מגניב, אבל יצאו משם חדשות מאוד טובות. אז קודם כל אני תכף אעבור איתכם על איזה כתבה מהמגזין Inside EVs ואני אשים לכם את הלינק שתוכלו לראות, יש שם המון סרטונים, חלקם הגדול בגרמנית, אבל לא משנה, הצילומים ממש ממש מעניינים. אחד מאלה שהסריטו את זה הוא בן אדם, הוא מאוד מאוד מגניב, אני סימסתי אותו הרבה פעמים, תכף נגיע לזה. אבל החדשות הכי הכי חשובות, שהמפעל נפתח, כמובן באיחור, כי הבירוקרטיה הגרמנית היא מתחרה עם הבירוקרטיה הישראלית כמעט ראש בראש, והוא היה אמור להיפתח ביוני-יולי, עכשיו הוא נפתח עכשיו ככה סופט, והמסירה הראשונה תהיה בדצמבר. לא נורא, עדיף מאוחר מאשר לעולם לא. כמובן היו מפגינים, כל מיני תנועות סבבתיות, לא משנה, לא ניכנס לפוליטיקה, אבל היה שם. אבל היו חדשות מאוד מעניינות. אז בואו נעבור לכתבה שאני אמרתי לכם, כי זו, אני מאוד ממליץ תסתכלו בה, אבל אני אתן לכם את מה שנקרא את ההיילייטס. בואו נקרא את ההתחלה. Tesla Thesis Giga Berlin Production 4680 Base Structural Battery. זה כמובן משנה המשחק. הנה התמונה של הבטריה העתידית, מה שנקרא באנגלית The Battery Pack. זה 4680. 4680 זה המידות של הבטריה, 46 מילימטר קוטר ו-80 מילימטר גובה, 8 סנטימטר. מה שיהיה, מה שאתם רואים פה בתמונה, זה הכל מחובר בסיליקון ואז לא יהיו תאים. אנחנו תכף נראה את הבטריה שמשתמשים בה עכשיו. הבטריה הזאת אמורה להוריד את התמחור בחצי מחיר, שכנראה העלות של הבטריה תרד ב-50% ואז באמת זה יהיה משנה משחק מבחינת ייצור. בינתיים מייצרים אותה רק בקליפורניה, לא רחוק מהמפעל בסן פרנסיסקו ואיפה שמייצרים עכשיו בפרימונט, והם ייצרו אותה לטקסס ולברלין, ובסוף שנה הבאה היא כנראה תיוצר גם בברלין ובכל המפעלים של טסלה, ואז זה יהיה באמת משנה המשחק שיוריד את המחירים בצורה משמעותית, אנחנו מקווים, וכמובן יוריד את העלות של רכב טסלה לעלות מקבילה של רכב דלקי, ואז אנחנו ניפטר מרכבי דלק פעם אחת ולתמיד, וזה יהיה יוצא מן הכלל. הנה הטוויט של אילן מסק, הוא דיבר הרבה בגרמנית אתמול, זה היה נורא מצחיק, נורא כזה ספונטני, לא כל כך מתוכנן, כל מיני טוויטים שהיו. עכשיו הנה מעניין, בוא נקרא את הטוויט הזה של קריסטיאן הדסנר. הוא דיבר על כך ש-output model Y vehicles and 4680 cells will reach volume production by the end of next year. כלומר, שזה ייפתח עכשיו, זה לוקח שנה לכל מפעל של טסלה, זה לוקח שנה להיכנס, מה שנקרא, ל-full swing, ל-full production. That means excess of 5,000 cars a week, 5,000 מכוניות בשבוע, שזה 20,000 בחודש, ויהיה יותר קרוב ל-10,000, according to Musk, 10,000 בשבוע, שזה 40,000 בחודש. זה כמובן יהיה מיוצר לאירופה, למזרח התיכון, לישראל, וזה באמת יעיץ את המסירות של טסלה מודל Y. דרך אגב, רק מודל Y תיוצר במפעל בברלין. מודל 3 לא תיוצר לפחות בשנה הראשונה. טסלה הולכת לדחוף את מודל Y מכל הכיוונים, וזה יהפוך להיות רכב הדגל שלה. אני לא אומר שהיא תבטל את מודל 3, אבל זה יהיה באמת רכב הדגל שלה. והנה מטסלה אונרס אונליין, ניתן קרדיט לכולם. הנה טסלה אונרס, טסלה פרודוס one of the first Model Y production units in Giga Texas. זה הראשון שיצא מטקסס, שחור, מאוד מאוד יפה, אני חייב להגיד. הנה הפרזנטציה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם על הבחור הזה, הוא מגניב, טבעי אסלין. סימסתי איתו כמה פעמים, כל פעם שאתם רואים את הצילומים של הגיגה פקטורי מברלין, זה הוא. יש לו את הרחפן והוא מצלם ומתעד, והוא פשוט מגניב, ממש בחור על הכיף.
כיפק, בקשו ממנו קרדיט ותוכלו גם לחלוק את הצילומים שלו בערוצים שלכם, יש לכם פול קלי, הנה האות, ניתן לו גם קרדיט טרק של פאק, זה ה-4680, והנה גם של פול קלי, זה הבטריות שמשתמשים עכשיו, אתם אומרים הרבה יותר קטנות, כמו טריפול איי בטריות, 2170, 21 מילימטר קוטר ו-7 סנטימטר גובה, אלה צריכים תאים, וזה תאים זה משקל, ומשקל זה פחות ריינג' וכן הלאה וכן הלאה, זה יוצא מן הכלל. עכשיו, הנה אחד של אדמברג, זה מאוד מאוד יפה, הכיסאות, המושבים של הרכב יישבו ישר מיד מעל הבטרי פאק מלמטה, ואז, וכל הצ'אסיס וכל המרכב ייכנס בפנים. מה שהוא אומר פה, no more robot arms through the doors opening, כלומר, שלא, כמו שאתם רואים בייצור של מכוניות טסלה, שהרובוטים, הזרועות של הרובוטים מכניסים את הכיסא דרך הדלתות, זה לא יהיה יותר, זה יבוא במכה אחת, ועל זה יישב הצ'אסיס. תכף נדבר על זה, בגלל עוד המצאה מגניבה של טסלה, הנה עוד פעם, seat mounting directly on the structural pack, זה יוצא מן הכלל, הנה עוד תמונה של פול קלי, באותו רעיון שהמושבים ישבו ישר על הבטריה, ועוד דבר שהוא, אם אתם מסתכלו פה בצד התחתון מתחת למושב, Lombard back on the passenger side, זה התמיכה לעמוד השדרה. היה את זה במכוניות טסלה, ובשנה שעברה הוציאו את זה בצד של הנוסע, וזה נשאר רק בצד של הנהג. כנראה שפה יחזירו את זה. אני לא כל כך משתמש בזה, אני לא יודע מה הביגדיל, אבל יש כאלה שחושבים שזה דבר טוב, והם משתמשים בזה. והנה החדשות, ידענו על זה, וזה הקאסטינג. קאסטינג זה נקרא יציקה. אוקיי? שטסלה תיצוק את כל החלק התחתון במכונת יציקה, בגיגה פרס, מה שנקרא, שפשוט ייצוק את כל הלמטה בחתיכה אחת, לא צריך יותר חיבורים, לא צריך יותר ריתוחים, וזה יוריד, רק שתדעו, נתן לכם אינדיקציה, זה יבטל 300 רובוטים מהמפעל. זה לא פשוט לא יאומן. לא חיבורים, לא ריתוחים, לא ברגים, לא הברגות, לא נזילות, לא סיליקון, לא שום דבר. זה פשוט מייצר חתיכה אחת של הרכב למטה, ומוריד על זה, הנה, אתם רואים את זה פה למטה בתמונה הזאת, גם של פול קלי התותח, פרנט קאסטינג. פשוט הכל יוצא במכה אחת, אתם רואים את כל הדברים האלה כאן, כל זה, כל החיבורים האלה יוצאים במכה אחת, וזה פשוט מנטרל את כל החיבורים שמיוצרים דרך ריתוחים, ואז כמובן זה חזק יותר, זה עמיד יותר, זה חסכוני יותר, הכל כדי להוריד את המחיר ולייצר כמה שיותר, וכמובן אילן מסק דיבר על זה כבר בשנה שעברה, שהמכון צבע, שהמפעל צבע בתוך ברלין יהיה המפעל צבע המתקדם ביותר בעולם, מתקדם ביותר בעולם. הנה עוד תמונה של פול קלי, All the stems parts. Stems זה פשוט להטביע את זה, פשוט ההטבעות והיציקות של כל הרכב טסלה שפשוט תצא במכה אחת. איזה מגניבים, זה לא יאומן. עוד כל מיני מופע אורות, ראיתי את זה, לא כל כך מעניין. הנה פה תוכלו לראות גם סרטונים מתוך המפעל, בואו נראה מה אומרים כאן. anyway, זה כל מיני סרטונים בגרמנית, יש פה סרטון אחד בעברית, הנה עוד סרטון אחד בגרמנית, זה 3.5, כמעט 4 שעות של כל האיבנט שהיה מחוץ למפעל בברלין, זה היה מגניב. אני מאוד מאוד ממליץ לראות שתצפו בחלק מהסרטונים האלה, אני רק רוצה להגיד, דבר אחרון, שהחדשות המצוינות, א', שהמפעל נפתח, ב', שהמודל Y הראשונה תצא בדצמבר, וג', שבסוף שנה הבאה יהיו הבטריות 4680. עכשיו, אני בטוח שכבר אתם חושבים, ואתם חלק מכם ישאלו אותי, כי אתם תמיד עושים את זה, לחכות למודל Y עד שיוצאים הבטריות האלו, לקחת אותה עכשיו. והתשובה היא, מה אתה צריך? או מה צריכה? אתה צריך עכשיו, אתה חייב לקחת עכשיו. אתה לא צריך עכשיו, תחכה. אוקיי, תודה שצפיתם. נמשיך להתקן כמובן, ונתראה מחר בעוד סרטון.